צעיר, מישהו שאל את השאלה הזאת, אני חושב להגיד לך, זו שאלה ששאלו בי 40 שנה. אני אשאל אותה עכשיו. כל העולם כולו היה שקט, אפילו שור לא גאה, כולם שומעים. מה היה צריך מורה עולם להגיד בשעה כזאת? זה גדולות! איזה דרשה ככה רצינית, משהו עמוק! מה זה לא תרצח? בין זה לא ירצח, ומתברך במעמד הנורא הזה אני צריך לא תרצח. בטח שלא, לא תגנוב, מי מדבר על זה? עם מי אנחנו מדברים? כולם היו בדרגה של מלאכים. יצא נשמתם בחזרה, נכון? כתוב לי בדרגה של מלאכים. הם שתי הקטרים שהיה להם, אחרי מעשה ונשמע. זה מה צריך להגיד להם, לא תגנוב, מי תגנוב? לא תרצח, מי ירצח? אני מדברים פה, דברים על מלאכים, הם ירצחו? מה אתה כותב שם? זה מה שאומרים אתם בדברות? זה השאלה. נו. בטח שמעתי את כל אחד תירוצים, אבל קודם להגיד את התירוץ השלישי שלו, חבוד, את השלישי! נו, מה כאן, תירוץ הרביעי. חבוד, מה אתם שמעתם על התושה הזאת? כמה תירוצים יש? אין לזה סוף, תשמעו, מה שאני אמרתי. אני רוצה להגיד לכם את זה משום שזה, בתורה של צעירים זה טוב לשמוע, לפעמים. העניין הוא כך. למה מקובל בכל העולם, דבר פשוט, אין מדינה כמעט שאין לה בחוקים שלה את לא תרצח, לא תגנוב, לא תנהג, לא תחמוד. כמעט, אין לך כמעט מדינה. כל המדינות שאני שואל הדברים האלה. נכון אמר? למה זה מקובל בכל העולם? רכז ואורי את הרבה. וזה מאוד מתחקים מזה. בגלל שזה נאמר בסרט המדברות, אלו היסודות, זה כמו יסודות על עלי מירות. תקבל בכל העולם. גם אצל החיבורים הכי רשעים בעולם, קיבלו את זה. שמי זה? כולם קבלים את זה, זה החוקים של כל העולם. ולמה שהשם היה אומר את זה? הרוב, אם השם אומר את זה ועושה את הדיברות, אז הם מקבלים את זה כמו שם פעמים. אבל... לא היה פשוט. לא היה כל כך פשוט, כל כך חזק. למה זה דברים האלה מקובלים ככה לכל העולם חזק, חזק, חזק? בגלל שאני אמר את זה. אנחנו צריכים להאמין שהתורה, אחרי שהתורה, התורה היא קבעה מהי הטבע של העולם. למה אצל כל טבע של העולם באופן טבעי, מה מרגישים אנשים? אין, זה לא יגעו בזה, לא יגעו לפרצח ולא תגנוב וזה, לא יגעו בזה. הם כולם מבינים שזה לא בסדר. זה המסיבה כי עכשיו בתורה. אנחנו צריכים להאמין, זה לא זה, זה ככה זה. בגלל התורה, העולם יברח עדי התורה. לא הפוך! לא שני, יא לא תרצח, יא לא תגנוב, מה שלך הוא אומר את זה, לא, זה לא ככה. בגלל שהתורה נתנה לפני שהעולם נברא, וכבר נסתכל בוראי טוב על העלמה, זה נברא באופן כזה שיהיה הרחקה מהדברים האלו עד כדי ככה. אז עכשיו זה גם מקובל וטבעי את כל העולם הדברים האלו. זה מאוד חשוב לדעת שכשמה שכתוב בתורה, זה עושה את הדברים. לכן, אדם שיש אמונה גדולה בתורה, אז הוא מסתכל על דברים אחרת. מה הוא מסתכל על דברים? פעם אמרו לרבי מקוצק, שמישהו בנה. שמעתי את הסיפור הזה? לא יכול להיות! למה לא יכול להיות? כתוב לו תגנוב, איך הוא גנב? ואז אני אסתור את השאלה, איך יכול להיות? הוא לא יבין. כתוב לו תגנוב. זה נקרא אמונה בתורה כהלכה.